עיר מוזנחת. גרזני גורוד. גרזני גורוד, מאוד מלוכלך. מה אתה הולך לעשות עם זה? תראה, אנחנו נמצאים עכשיו במרכז העיר, בשדרות ארלוזורוב, שצריך להיות הכי נקי והכי מסודר, ותראה את ההזנחה, ותראה את הלכלוך. איך נראתה העיר בתקופה שלי, אני חושב שכולם זוכרים. זה מסוג הדברים שאני יודע לעשות. עשיתי אותם ואני מבטיח, כשאני אגיע, העיר תחזור להיות עיר מתוחזקת, נקייה, מגוננת. זה לא העבודה הקשה. את זה אבל צריך לעשות בצורה מסודרת. עם סיורי בוקר שעושים עם כל האנשים שלנו, ועם לתת השקעה בתשתיות להשקיע באמצעים כדי לאפשר גם לעובדי העירייה לגרום לכך שלא רק מרכז העיר, אלא כל העיר תהיה נקייה ומתוחזקת. תודה רבה.